בתור סוכן פנסיוני הרגשתי מאוד אבוד. לאחר שעברתי תהליכים מאוד מאתגרים עם עצמי, בין אם זה להיות המטפל של עצמי, בין אם זה להיות הספק לידים של עצמי, בין אם זה לעבוד מהבית לבד עם עצמי, בלי אף עזרה, בלי אף תמיכה, לבין זה שיצרתי היום פה משרד שיש פה 13 סוכנים עם 200 מטר שנותן את כל המעטפת לסוכן בשביל שהוא יצליח. ואני יודע טוב טוב, כי חוויתי את זה על בשרי, איך לקרום לסוכן פנסיוני בתחילת הדרך להצליח. אני יודע בדיוק מה הוא צריך, גם מבחינה מנטלית, גם מבחינה נפשית, גם מבחינת ליווי, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינת מעטפת, להקל עליו ולתת לו את כל הדרכים בשביל שבסופו של דבר לאורך זמן הוא יצליח, וזה מוכח פה. כל מי שהגיע היום פה לסוכנות, הוא כבר במשך כמה שנים פה, הוא מרוצה פה, כי הוא יודע בסופו של דבר שיש לו בית, שיש לו ליווי, שיש לו התפתחות אישית. אנחנו עושים פה הרבה פיתוחים אישיים, ואנחנו לא רק סוכנים פנסיוני, אלא לפני שאנחנו סוכנים פנסיונים, אנחנו גם אנשי עסקים ובעלי עסק שצריכים לאט לנהל אותו, ולראות איך אנחנו מפתחים אותו תוך כדי תנועה. אז אני יודע בסופו של דבר לקחת אנשים בתחילת הדרך, אנשים עצמאיים, שהם סוכני ביטוח, שהם בעלי רישיון, ולהפוך אותם מסיפור שהם לא יודעים איך הם מתחילים אותו, לסיפור שנגמר בהצלחה.